הנחת היסוד של הפסיכולוג רפי יעקבי היא שידידות היא תשתית לכל קשר ומערכת יחסים. הוא גם מקים בית ספר לידידות בהרצליה. ערב טוב לך. ערב טוב. ידידות אפשר ללמוד? זה משהו ממשי? ללא ספק כן. ידידות זה מקצוע כמו כל מקצוע אחר. אם אנחנו יוצאים מתוך הנחה שאם רוצים להצליח בזה, צריך איזושהי השקעה לעשות בזה, אז מי שעושה את ההשקעה באמת זוכה לפירות שלה. זה מתבטא כמובן בעיקר בקשרים בני זוגות ובחיי המשפחה, אבל גם בעסקים ושותפים בעוד תחומים שמרכיב ההצלחה דורש חיבור של כמה דברים ביחד. אחד מהם זה להביא בחשבון את האנשים ששייכים לאותה עסקה. עכשיו, אני לא מדבר על משהו שאפשר ללמוד אותו באופן כללי, כמו שלומדים כימיה או רפואה. אני לא מומחה לנשים, אני מומחה לאשתי. אני לא מומחה לכל האנשים. אני מומחה לאנשים שאני טורח ולומד אותם. יש הגדרות שונות למושג ידידות? כל אחד יכול לתת את האינטרפרטציה שלו, או שלפיך יש הגדרה אחת ולפיה צריך ללכת? בחיים החברתיים יש אינסוף הגדרות. אולי זו הסיבה שבחרתי במילה ידידות ולא במילה אהבה, כן? למרות שלגביי זה חופף. ההגדרה שלי לגבי ידידות זה ששני אנשים טורחים ללמוד זה את זה, מה אני יכול ומה הוא יכול ומה אנחנו יכולים להוסיף זה לזה מתוך היכולת. חלק מהמומחיות זה לדעת לא להכביד בנקודות החולשה או אי היכולת. מי שלומד לעשות את זה, אז כל קשר במינון כזה או אחר הוא בעל איכות שמוסיפה והיא נעימה. איך עושים את זה? צורה אחת זה ראש על ראש, כן? יושב מולי לקוח ואני מתמצא בענייניו, כן? ואני ממקד, כן, את שורי הבית שלו ואת המפגש בינינו, כן, להפקת לקחים ולקידום העניינים המוזנחים שהוא אמור להשקיע בהם כדי לקדם את מידת ההתבטאות, ההנאה, הסיפוק, ההצלחה. כל המילים האלו הם מילים נרדפות לגביי. עכשיו, זה יכול להיות בזוגות. אם שני אנשים משתפים פעולה, אז זה יותר קצר ויותר יעיל. עכשיו, יש סדנאות. סדנאות זה שיש מפגש של מכנה משותף מסוים, כן? זה סדנאות שאתם יוצרים, אתם לוקחים אנשים כן. שיש להם איזשהו מכנה משותף. זה כמו כיתה בבית ספר, כן, שם. המכנה המשותף של האנשים שנפגשים שם מאפשר להם להוסיף זה לזה כל מיני דברים. הנקודה היא שאני לא מתיר, וזה החידוש, שמישהו ידבר על כמה רע לו וכמה קשה לו ומה הוא מרגיש ומה הוא חש. כי זה כמעט יוצר, מדביק את כולם כמעט כמו במגפה של תמיד. אם יש איזה זוג אחד שהם חיים טוב או טוב להם, הם מרגישו לא נוח אחרי כל הדיבורים האחרים ויצטרכו גם כן לחפש מה לא טוב בקשרים ביניהם. לגביי, מי שיכול והוא עשה משהו השבוע, הוא רשאי לדבר על מה שהוא עושה, כן? כי זה מגרה גם את האחרים לעשות. זה לא נאיבי קצת לדבר על ידידות, אהבה, בין כל האנשים? תשמע, בוודאי שזה נאיבי. אני לא חושב שאני יכול להיות מיודד עם כולם. אני מדגים את זה נניח עם נשים. אני יכול להסתכל על נשים בים. אני יכול ליהנות מלהסתכל על נשים בים. אני יכול להיות מיודד עם אחדות. לחיות אני יכול בקושי עם אחת. אז אני לא חושב שמישהו יכול, כן? כמו שהוא לא יכול להיות מומחה לכל, הוא לא יכול להיות ידיד לכל. אז ברור שצריך לנפות, כן? את המאמצים ולהשקיע אותם מתוך ניפוי מסוים בגזרת האינטרס. כל אחד במה שרלוונטי בעולמו. כבר דיברנו על זה קצת, אבל אתה פרשת מהדרך האנליטית. כן. למה? תבין, מרבית הפסיכולוגים מתפרנסים ממה שאנשים מקשקשים. אפשר לעשות את זה שנים. זה יכול להיות אפילו מעניין.
אם יש לך אוזן קשבת, מה אני מרגיש ומה חלמתי ומה אני נזכר ומה זה, לא מפריע לי שאנשים יעשו את זה בסלון שלהם ללא תשלום. מרכיב התשלום מבחינתי דורש שתהיה תועלת לדבר הזה. והתרבות הפסיכולוגית הפכה את המפגש עם הפסיכולוג לעיקר, ואת הקשר עם הפסיכולוג לעיקר. והמלחמה, כן, להעביר את הפוקוס מהיחסים ומהתכנים של היחסים ומהתחושות לעשייה, כן? כי עשייה זה הדבר שבונה כושר או בונה יכולת. והיעדר עשייה מעלה את ההזנחה או מגדיל את החולשה. כלומר, אם מישהו בא עם קשיים, עם ילדים או עם בני זוג או בעבודה, אז מבחינתי את האנרגיות הוא צריך לרכז בלגדל את יכולתו בכיוון כדי להצליח. עכשיו, אם הפוקוס הולך על מה היה שהוא היה בן 3, מה הוא מרגיש, ומה זה עשה לו, ומה ככה ומה שם, הוא ממשיך להזניח את הגזרה הרלוונטית, ובמקום זה מתקשקשים. תוך כדי עבודה, אני מתייחס לזה כמו אל תגליות, כי אני הראשון שהייתי מופתע מזה, כי למדתי להאמין שטיפול זה וזה הוא הטיפול הנכון והיעיל והמועיל, וככה נחוץ לעשות. לקח די הרבה זמן עד שזיהיתי שזה די תקוע ולא כל כך אקונומי. אבל התגלית היותר חשובה זה שכל שיטת האבחון שמזהה את הדפקטים, במקום לנהל משא ומתן עם היכולת של בן אדם אחר, מוליכה את כל הטיפולים לכיוונים שגויים. כי כשמטפלים בבעיות, אני שם אותם במרכאות, על פי ההגדרות והאבחונים הרפואיים והפסיכולוגיים, מבלים כל הזמן בבעיות שהן פשוט מטופחות, הן נשארות בעינם. אתה בעצם תוקף את כל הפסיכולוגים האחרים שעובדים בשיטה האנליטית, ואתה אומר, כל מה שאתם עושים זה לא רלוונטי, לא יצמח מזה כלום. איך הם מתייחסים אליך? אתה מאיים עליהם ממש. קודם כל, אני לא כל כך יודע איך מתייחסים אליי. אני עושה את שלי ואני לא כל כך מבחין. אני גם חושב שצריך לסייג את ההכללה הזאת של כל הפסיכולוגים, כולל פסיכולוגים שעוסקים עם בעלי תרבות, עבודה, נאמר, פסיכודינמית כאלו, כי בחשבון אחרון, בשטח, קובעים דברים אחרים. אני מניח שמי שמרכז את העבודה באופן שמביא תועלת בזמן קצר, כן, מצדיק את הטרחה ואת התשלום ואת הדברים. אז אני לא חושב שכולם מבזבזים את הזמן. עכשיו, בכל מקרה, אין לי כל כך מה לעשות עם העניין הזה. אני מתייחס לזה כמו תגלית. ברגע שגיליתי את זה, אין לי דרך אחורה. הפסיכולוג רפי יעקבי, תודה רבה לך.